שייתן לכולכם ברכה וישועה. השיעור יהיה לרפואת יניב ביטון בן אליזה, השם ירפא אותו רפואה שלמה. וגם את אדיר אלמקיאס בן ליאת ונעמי פרץ בר חביבה, השם ישמור עליהם מכל דברה, רפא אותם רפואה שלמה. ולהצלחת היהודי הצדיק שירגן פה את כל הערב הזה, גם מי שהוא לא רוצה שנגיד את שמו, וגם אביב אפללו בן רבקה, השם ישמור עליו מכל דברה, זכה אותה לכל הברכות הכתובות בתורה, להקים בית נאמן בישראל. חבר'ה, אנחנו היום נמצאים ביום השמיני של חנוכה. היום אנחנו נמצאים ביום השמיני של חנוכה. תראה מה אתה עושה שם, תראה. חנוכה, אנחנו חוגגים אותו 8 ימים. אין לנו חג בתורה שחוגגים 8 ימים. אין דבר כזה. כל החגים שיש, מקסימום שבוע זה סוכות, פסח. אין 8 ימים. כותב המהר"ל מפראג, כל מקום שאתה מוצא את המספר 8, זה מעל הטבע. 7 זה טבע העולם. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם 6 ימים, ביום השביעי, שבת ויהי נפש, זה 7. 8 זה מעל הטבע. זאת אומרת, שבחנוכה אדם יכול לזכות, ואנחנו היום נמצאים בשיא חנוכה. פי המקובלים, זה היום הכי גדול היום, היום השביעי. כל האורות של כל הימים נמצאים ברגע הזה עכשיו. אנחנו נמצאים ביום הכי קדוש שיש. על פי המקובלים, זה היום החיתום. אנחנו אנשים פשוטים מכירים, על פי הפשט, אתה יכול להנמיך אותי טיפה, טיפ-טיפה, תנמיך אותי. על פי המקובלים אנחנו יודעים, על פי מחילה, על פי הפשט אנחנו יודעים, שיום כיפור, ראש השנה, זה היום הדין של כולנו, נכון? ראש השנה. יום כיפור נגמר, נחתם על האדם. על פי המקובלים זה לא נכון. רבי ישראל בעל שם טוב אומר שיום החיתום של היהודי זה היום. עכשיו, זה החיתום של כולנו. איפה הדלקנו נר חנוכה? מתי הדלקנו את נרות חנוכה? לכתחילה, מתי צריך להדליק אותם? איך שיוצא הכוכבים? חושך. צאת הכוכבים. זה החג היחיד, כשמתחיל החושך, מתחיל האור. בזמן שיש חושך ליהודי, אביב, אולי תעלו למעלה, אני לא יודע, תרגיעו אותם קצת. בזמן שמתחיל החושך, שם תדליק את הנר. מה זה בא להגיד לנו? הרי לכתחילה, שולחן ערוך כותב, הלכה, שמניחים את החנוכיה פחות מ-80 סנטימטר, פחות מיוד טפחים. למה? למה? ברצפה. פחות ממטר. למה? הרי שכינה לעולם לא ירדה פחות מיוד טפחים, 80 סנטימטר. שכינה לא יורדת למטה לרצפה. בחנוכה אתה מדליק את החנוכיה למטה. למקומות הכי חשוכים ואפלים שלך, שם האור יגיע. חנוכה. רבי ישראל מירוז'ין כותב שהיום כל תפילה שאתה מוציא מהפה, זה תפילה שבבסלי היום מוציא מהפה. חבר'ה, היום הזה זה לא יום קטן, זה נקרא זאת חנוכה. זה יום שיכול לפקוד עקרות. זה יכול היום הזה לפקוד העקרים. מה בא לומר לנו חנוכה? שתדע שאתה לא כפוף לחוקי הטבע. יש אנשים לא עלינו חולים, כל מיני מחלות. אנשים שלא מצליחים להביא ילדים, לא מצליחים להתחתן, ומתייאשים. יהודי חנוכה בא לומר לך, אסור לך להתייאש לעולם. אתה לא כפוף לטבע. אני אספר לכם סיפור. שסיפר אותו אחד האדמו"רים מירושלים, קוראים לו הרב בידרמן. הרב בידרמן הזה, הכי מכרים צדיק, הוא סיפר שיש לו תלמיד, חכם, אשכנזי, אשכנזי. רבי אברהם אלימלך בידרמן, יהודי קדוש, אדמו"ר בירושלים. יש לו תלמיד, והתלמיד הזה גם חמוד כזה, צדיק, התחתן, אברך. שנה, שנתיים, שלוש, חמש, שבע, אין ילדים. בן אדם צדיק, עובד השם, מתפלל, אברך, בן תורה. אין ילדים. אביב, לא היה לו ילדים. מי שמכיר, יש פרופסור בארץ ששמו יצא בכל העולם, לא בארץ. קוראים לו פרופסור משיח. שמעת עליו? שמעתם עליו על היהודי הזה? זה יהודי אלוף, על פי הרפואה, בעניינים של הפוריות. בן אדם מספר אחד בארץ, יש אומרים בעולם. תבינו, בן אדם הזה קיבל שכל מהשם, משהו מדהים. האברך הזה, על פי יצאת רבנים, התחיל לעשות טיפולים עם אשתו אצל הרופא, פרופסור משיח. אין מישהו כביכול בארץ יותר ממנו. הוא עושה את הטיפולים,
אחרי כמה חודשים, אני לא יודע כמה טיפולים, שלא תדעו מצרות מהטיפולים האלה. אומר לו הרופא, פרופסור משר, תשמע, אני מחובתי לומר לך את האמת. אתה ואשתך לא תוכלו להביא ילדים לעולם, על פי טבע. על פי רפואה אתה לא יכול להביא ילדים. עכשיו תבינו, פה אין לו לאן ללכת רופאים עוד. נגמר הרופאים. עכשיו הוא יהודי מאמין, הוא יודע, תשמע, טוב, זה רופא. אבל יש את הצדיקים, אתה יודע, בבא סאלי, בא מברך, נגמר הסיפור. אז יש לנו צדיק בדור, קוראים לו רב חיים קניאבסקי, שליטה. חי בבני ברק. היום אתה בא אליו, אין לו זמן לדבר איתך, אז הוא, איך הוא מברך אותך? הוא אומר לך, בוהה, ראשי תיבות של ברכה והצלחה. הוא לא מדבר איתך אפילו. יש לו זמנים, הוא לומד תורה, אתה מבין, אתה מבזבז את הזמן פה. בקצרה, היהודי הזה יודע. שמע, יש פה צדיק, בבא סאלי של הדור, רב חיים קניאבסקי, חי בשמיים, זה מלאך. אין לו כלום בבית חוץ מספרים, כלום. הוא קם ספרים, יושן ספרים. בן אדם צדיק יסוד העולם, גדול הדור. הלך אצלו. חבר'ה, תקשיבו טוב, הוא הולך אצלו, אתה יודע, עומד בתור, מלא אנשים. הוא עם דמעות בעיניים, עם הטפסים שפרופסור משיח נותן לו. כאילו נגמר הסיפור. הוא יודע שפה הוא ימצא את הנחמה אצל הרבנים, אתה מבין? מי יכול לעזור במצב כזה? רק הרב. הוא עומד לפני הרב, נכנס, מושיב, מושיבים אותו הגבאים ליד הרב, הוא נותן הרב את הטפסים, מתחיל לבכות. רב חיים קניאבסקי אומר לו, בני, למה אתה בוכה? אשכנזי, ביידיש, אשכנזית. למה אתה בוכה? אמר לו, רב, תראה מה רופאים אמרו. מוריד לו את הטפסים. אשתי בוכה, ואני וזה. רוצה לקיים פרובו. מה, לא מניח תפילין? מניח, לומד תורה, הכל עושה. מה קורה פה? אחים יקרים, הרב חיים קניאבסקי מוריד את העיניים, מרים את המשקפיים, מתחיל לצלול לתוך הדפים. מרים את הראש אחרי שתי דקות, אומר לו, בני, אני לא יכול לעזור לך. אני לא יכול לעזור לך. מה שנקרא בינינו, נגזר בשמיים, לך בית. שמע, זה רב אומר לך דבר כזה. פה, אתה יודע, כבר אין משחק. מי שמאמין, יודע, הרב אמר, נגמר. רב בסגנון כזה, נגמר הסיפור. היהודי הזה יצא משם שבור לרסיסים. מי יכול עכשיו נחם אותו? הוא יורד במדרגות, הוא בקושי מחזיק את הרגליים. שם, על יד ביתו של רב חיים קניאבסקי, למטה, יש בית כנסת בבני ברק שנקראת לדרמן, בית כנסת לדרמן. אז היהודי הזה ירד לבפנים, ראה חושך, הדליק את האור, אין אף אחד. סגר את הדלת, פתח את הארון קודש, והתחיל לצעוק בתוך הבית כנסת. ככה הוא מספר. צעקות. ריבונו של עולם! אין ילדים! התחיל לצעוק. אין לי פרופסור משיח, אין לי רופאים, שום רופא לא יכול לעזור לי. ריבונו של עולם, גם לא רבנים. גם רבנים לא יכולים לעזור לי. רב אמר לי שלא יכול להיות ילדים. רב חיים קניאבסקי, אין לי אותו. אין לי אף אחד, רק אותך. חבר'ה, הוא התחיל לפקוד שם, דמעות, אולי איזה שעה. בורא עולם תושיע אותי, רק אתה נמצא איתי, זהו. אין לי אף אחד בעולם. היהודי הזה היום יש לו 9 ילדים, בנים ובנות. הוא אומר לרב שלו, לאדמו"ר, שספר את הסיפור, רב בידרמן. הוא אומר לו, הרב, אין סיכוי, לא רופאים, לא רבנים, תבין. חנוכה בא לומר לך אחי יקר, תדע לך, שיא החושך, צאת הכוכבים, תדליק את הנר. כי נר השם נשמת אדם. כשאתה הדלקת את הנרות בחנוכה, או שלא, היום תלך תדליק, זה היום השמיני, זה היום הכי גבוה. זה יום שמסוגל הפרנסה שלך, שאתה עובד עליה שנים, אתה לא מצליח להתפרנס בכבוד. אתה עובד מצאת החמה, צאת הנשמה, ואין פרנסה, אתה לא מבין למה. שתך רבה איתך, אתה רב איתך, שלום בית על הפנים. חושך על פני תהום, זה יוון, זה החיים שלנו. איך נצא משם? אם היום תמסור נפש כמו שמסרו המכבים, על משהו אחד. תיקח משהו שאתה מקולקל בו. משהו שאתה עושה בו עבירות שאף אחד לא יודע, רק בינך לבין הקדוש ברוך הוא. תיקח אותו ותגיד לקדוש ברוך הוא, אם אני נותן לך את זה בורא עולם. איך תעשה את זה אבל? אתה אוהב רבנים, שם ציציות, אתה עושה הכל, אבל יש לך איזה משהו שאתה מכעיס את הקדוש ברוך הוא, או את מכעיסה, או שם מתברך אומר לך, אתה רוצה ניסים? אין שום בעיה. תן לי את החושך שאתה נמצא בו, אני אתן לך אור. אתה תראה מה זה מכבים, חבר'ה, הרי... צריך להבין, אתה לומדים חנוכה, מגיע, אתה מדליק סופגניות, אוכל פה בזה, לא סופגניות רק. היו פה, בסך הכל, יהודי אחד שקראו לו מתתיהו, בן 112, עם 5 ילדים, יהודה בראשם, שהיה אריה, הבן שלו אלעזר, שזה היה המוח, עוד אחד יונתן, שהלכו לשמעון ויוחנן. 5 ילדים, אברכים, בני תורה. יוצאים מול
אני לא יודע איך לקרוא להם אפילו. הם שולטים בכל העולם, אין דבר כזה היום. לא ארצות הברית, לא רוסיה, לא צרפת, אין דבר כזה. זה אומה אחת ששולטת על כל העולם, זה מיליארדים חיילים. אחד המלחמות היה מעל 10 מיליון נגד המכבים, 200 מכבים אולי. קם בן אדם בן 112 עם מקל, קוראים לו מתתיהו, ואומר לילדים שלו היום יוצאים למלחמה. איזה מלחמה, אבא? אתה מתאבד, בוא נה, אתה משוגע, אבא. אמר להם, מי להשם אליי? מי שרוצה את השם, השם לא צריך כמויות של אנשים, צריך איכות של בן אדם. תראו בן אדם מרים פה שיעור תוך שנייה, תראו מה זה בנגד העין. זה לא היה בשנייה, הוא מסר נפש, אבל... לא צריך הרבה, צריך בן אדם שרוצה. אתה רוצה? כן, תתאבד, השם יעשה הכל. אבל אבא, איך? תפתחו דגלים, תכתבו מכבי. לא מכבי חיפה, אלו עושים בושות. מכבי, מי כמוך באלים השם. זה הראש הדבר של מכבי האמיתי. פעם היינו אוהדים רק של בורא עולם, היום יש כל מיני אוהדים, זקנים. מי כמוך באלים השם, אין כמו השם, בוא נצא למלחמה, 12 איש, אחי, זה אין סטטיסטיקה, כאילו. גם אם היו לך כמה סוסים, כמה חרבות, אין להם חרבות, איך הם ילחמו, אתם יודעים? המדרש אומר שהיה להם כלשונים, הם היו קוצרים את השדה. עם זה הם יצאו למלחמה. וכשהם היו יוצאים למלחמה, הם יוצאים על פית, על תחת תענית, באותו הם עשו תענית. איזה תענית, אחי? צהל אוכלים טוב, שותים טוב, טנקים, מטוסים, ואז יוצאים למלחמה, אחרי אימונים. אלה מה עושים? לומדים בכולל, באותו הם תענית, עושים תפילה אצל שמואל הנביא ויוצאים למלחמה. והם מספרים, המדרש מספר דברים מבהילים, איך הם יורים חצים עליהם, והחצים חוזרים עליהם בבומרנגים. חרבם תבוא בליבם כשטן תשברנו. מה צריך רק חבר'ה? לא להתבלבל. לפעמים אדם מתבלבל. אתם יודעים מה, איזה מבוגר אחד, זקן בין איזה 80, אבי נכנס לקניון. אחרי 5 דקות יצא, פתאום רואה את השוטר נותן דוח לרכב. אז הוא מבוגר בין 80, הוא אומר לו, בחור צעיר, אתה אין הנחה לפנסיונרים? אומר לו השוטר, תגיד לי מה זה שטויות האלה? מה זה שטויות האלה? אתה לא דוח. המבוגר, אתה יודע, אחי, הדליק אותו בין 80. אז הוא אומר לו, חוליגן, תינופת. השוטר אומר, אתה מקלל, אין שום בעיה, עוד דוח, יש לך פה מראה שבורה, עוד דוח אתה מקבל. הוא שם לו עוד דוח. והמבוגר, זה כן עוד יותר מתעצבן. אתה אדם רע, נחש, משועם, אמר לו, אין בעיה, עוד דוח, יש לך פה צמיגים שחוקים, עוד דוח. הוא כותב לו דוחות, והמבוגר הקללות. עוד כלל הדוח, עוד דוח, עוד דוח, עוד. עד שהמבוגר אמר לו, שמע, אני, זה לא אוטו שלי בכלל, נסע באוטובוס. כן. זה לא מעניין אותי, אבל נסכן בעל הרכב. לפעמים אדם מתבלבל. חכה, תהיה פוקס, תראה מה אתה עושה, מה אתה עושה, חכה, תעצור. איך אתה עושה, מה אתה עושה? מאין באת? לאן אתה הולך? ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? תעמוד. אנשים היו מכורים, מכורים, מכורים לפלאפונים הרסניים שעושים להם את החינוך בבית, השלום בית, זה התלית על כולנה. שמעתי על סיפור, לא רוצה לומר תאיר, שלא ידעו איפה זה, מה? אחד מהרבנים הצדיקים סיפר לי, רב בית כנסת, שבא אצלו בן אדם, ואמר לו הרב, תקשיב טוב הרב, החבר הכי טוב שלי משגיח כשרות, טס לחול חודש, חזר חודשיים, חזר, אתה יודע, משגיח כשרות הוא גם בחוץ לארץ, מביא הרי בשרים ועניינים, איך אתם אוכלים פה? שחיתות, שחיתות בחוץ לארץ, הולנד, כל מיני מקומות. והוא ראה שאשתו קצת משונה. אני מספר לכם על זוג בעלי בתים שאשתו עם כיסוי ראש והבן אדם משגיח כשרות, נראה שחור לבן. אשתו הייתה נראית לא מוזר, נראית יותר מדי מתגנדרת בתקופה האחרונה. כיסויים חדשים, פרחים, עניינים, מה קורה פה? בדק את הדברים, קלט שיש משהו מוזר אבל לא עלה על משהו אמיתי, כאילו אותנטי, לא יודע. הלך, חסך כסף, הלך לאדם שהוא חוקר. עכשיו, סיפור הזה עכשיו קרה, לפני חודש סיפרתי להם את זה ונתן, זה עכשיו קרה, תרי. הבן אדם הזה לקח חוקר פרטי, שם לו בוכתה של כסף. תוך שבוע, חבר'ה, שבוע, לא הרבה. הוא חזר לו עם תמונות, שאשתו החרדית בוגדת בו, הולכת עם דברים אחרים. היא בקשר עם מישהו שנשוי גם באותו מקום, והוא יש לו 3 ילדים, והיא יש לה 5 ילדים. פרקה משפחה. אבל מה הכי כואב? שכשהוא פתח את הטלפון שלה, הוא ראה בתוך הטלפון שלה קבוצה של חילופי זוגות. כשאתה שומע דברים כאלה, חבר'ה,
חבר'ה, בינינו, נו, בטח לא גבר. גבר, יש לו טלפון שהוא פתוח, אחי, עזוב אותך, אני גדלתי איתכם, ביניכם ולא בבני ברק, לא בירושלים. אתה לא יכול לעמוד מול זה, צדיק. היה רב צדיק, שכחתי את השם שלו גם, ופה בירושלים, שהוא, מרוב שהוא שמע את הסיפורים המזעזעים על הפלאפונים האלה, הוא חקר את הדבר הזה שנקרא טלפון אינטרנט. הוא רצה לחקור, ללכת לדרשות ולהגיד להם את האמת בפנים. הוא חקר את הדברים, ויום אחד הוא הגיע להרצאה, הרצאה ענקית מלא אנשים אבי. הוא הכניס צד לכיס, טק, 100, 200. הוציא 4,000 שקל על השולחן. שולחן. אמר לכל הקהל, מי שיש לו פה טלפון עם אינטרנט פתוח, יש לו פייסבוק, אינסטגרם, ומוכן לשים לי את הטלפון שלו פה עכשיו בשולחן, ואני אבדוק בטלפון שנה רברס אחורה, ואין לו דבר אחד מגעיל, קח את ה-4,000 שקל עכשיו. מי מוכן להרים את הטלפון? מי הרים את היד, אביב? אף אחד. אתם יודעים שהם חזרו הביתה, מה קרה? אשתו אומרת להם, מגעיל, מה עשית? הוא אומר לה, אני, את לא נתת גם את הטלפון, יא בלגן של הרב. סרט של החיים, יודעים, היה איזה יהודי, אביב. הוא נוסע, עשה סיבוב בכיכר. היה שם שוטר בצד, אז הוא אומר לו, אתה יודע, ככה, עמד על החלון, נגיד סיגריה. אז הוא אומר לשוטר, שוטר את החלון, אמר לו, אחי, איך אני נוהג? הוא אומר לו, בסדר. אתה יודע, השוטר משקיף לראות מה קורה. אז הוא עושה עוד סיבוב בכיכר. הוא אומר לו, אחי, איך אני נוהג? הוא אומר לו, אמרתי לך, בסדר. עושה עוד סיבוב בכיכר, אומר לו, כפרה, איך אני נוהג? אמר לו, אמרתי לך, אתה נוהג יפה מאוד. אומר לו, אז למה לא נותנים לי רישיון? חבר'ה, אנחנו בתור מאוד קשה. אם אתה רוצה להינצא, אתה חייב למסור נפש. מה הפירוש למסור נפש? נפש זה רצון. יש לך הרבה דברים שאתה רוצה וזה אסור. אומר השם, אתה רוצה חנוכה להיגאל? משיח זה ראשי תיבות. מדליקים 8 ימי חנוכה. זה משיח. אתה רוצה גאולה, משיח? אין שום בעיה, אומר השם. מה תביא לי? תביא את החושך שלך. חושך על פני תהום זה יוון. מה שנראה לך הכי חשוך ונראה לך הכי קשה, שלום בית. איפה מדליקים את הנרות? נר איש וביתו. ככה כתוב. השלום בית שלך כבר קורע על חצי, אתה נכנס לבית כבר כעוס, כאוב, עצבני, והיא מרגישה שאף אחד לא מתייחס אליה, אין לה כוח כבר. היא רוצה לעזוב את הבית. כל יום היא מאיימת. אני מתגרשת, רבנות. נו, תלכי. כל יום היא מאיימת. גמרא אומרת שתמיד זה ככה אצל אישה, חבר'ה, אל תתבלבלו. בקיצור, אף אחד לא מרוצה, אז מה עושים? מה הרצפט להיות מרוצים? אומר השם, אני רוצה מסירות נפש. תוציא את הזוהמה, את היוון מהבית. חבר'ה, יוון הגדולה, מה נשאר מנה בתכלס? אתם יודעים מה נשאר מנה? סלט יווני. מה נשאר מהם? ועם ישראל נשארו, עומדים חיים וקיימים. למה? כי אומר המהר"ל מפראג, יהודי זה מספר 8, זה מעל הטבע. זה גם הדברים הכי קשים לך, שאתה נראה לך, אני לא יכול לעמוד בהם. אתה יכול לעמוד בהם, אחי. אני אספר לכם טיפה, חצי, ממש קצת על עצמי, טיפה. אני בעברי הייתי שחקן כדורגל. שחקתי במכבי נתניה, עיני אביב מכיר אותי. אני הייתי מגיל 12 וחצי, ההורים שלי חיים באילת. אני גדלתי באילת, נולדתי באילת. ההורים שלי עד היום שם. יש לי 5 אחים חוץ ממני, אנחנו 6 בנים בבית. 4 קטנים ממני, אחד יותר גדול ממני. זאת אומרת, כשאני עברתי למכבי חיפה, גדלתי במכבי חיפה. בגיל 12 וחצי הלכתי לפנימיה של מכבי חיפה. היה לי חלום להיות שחקן. רציתי שירו אותי בסופרגול. מכיר את הקלפים? רציתי בסופרגול. בסופרמרקט הייתי צריך. אז אני רציתי להיות בסופרגול. רציתי שההורים שלי לא יעבדו, שאני אתן להם הרבה כסף. זה היה הראש שלי. אבא שלי עובד קשה, אבא, אתה יום אחד, אני אסדר אותך. אני רוצה להיות שחקן בטלוויזיה. הייתי הולך באילת, בגיל 8, משחק עם הכדור, אתה יודע, אני משדר את השדרן. גואטה עם הכדור, גואטה, דיבה. זה היה הראש שלי. 12:30 הגעתי למכבי חיפה, אימון ראשון קיבלו אותי. יש מאמן, קוראים לו איתי מרדכי, אני לא יודע מה קורה איתו היום. בוגרים. הוא קיבל אותי. באימון הראשון אמר, בוא נעשה. קיבל אותי במקום, הכניסתי לפנימיה של מכבי חיפה, אוכל, בית ספר, הכל סידרו לי. כמה זמן הייתי שם? קרוב ל-7 שנים. עד כמעט גיל 19, 6, כן, 6 שנים, ככה. מה, 5.5, 6. הייתי פעם בחודש יורד לבית, לאילת. בואו תבין, אני חודש שלם בלי ההורים.
בלי החברים, ויתרתי על הכל. למה ויתרתי על הכל? איך עשיתי את זה? כי היה לי מטרה, היה לי רצון. הזוהר הקדוש אומר, כל מילים דעלמה, כל הדברים שבעולם, לא תליין, לא תלויים, אלא ברעותם, ברצון של היהודי. אני לא יכול לשמור שבת, קשה לי עם הסיגריות. איך תישן, אחי, לך? אני אתן לך מיליון דולר, אתה אשן בשבת, תאשן או לא תאשן? הופה. מחר תקום בבוקר להתפלל, בנץ, 5 בבוקר, מיליון שקל, עד שתיים את התפילה. איך אתה מסיים? אחי, אתה כבר ב3 בבוקר, מתיחות, נצעק עליו, אחוי. איך אתה יכול? כי אתה רוצה את המיליון. מי שרוצה ישועות בחיים, גאולה, מי שרוצה דבר כזה, היא צריכה להתמסר. תמסרי גרביונים לקדוש ברוך הוא, שים גרביונים, שים מחצאי צנועה. קשה לי. בסדר. גם פרנסה קשה לתת לך, מה לעשות? קשה פרנסתו של האדם כקריאת ים סוף. קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. אתה רוצה זיווג? אתה רוצה לקרוא את ים סוף? איך קראו את ים סוף? גילו את העצמות של יוסף הצדיק. אתה רוצה שיהיה לך זיווג? שמור את הברית, אחי. אני יכול למצוא לך תיק את הקישה, ואתה תתגרש אחרי חודשיים. חבל על הזמן. שתיינית, מהמודו אתה רוצה? יש פה מלא, על הברזלים, מנרגילה. אתה רוצה אישה טובה, אחי, אתה לא רוצה שטויות, נכון? איך תביא אותה? פייסבוק תביא אותה? דבי דבר כזה נס. איך נביא אותה? הקדוש ברוך הוא מציע לנו הצעה. את רוצה את זיווג שלך? אין שום בעיה. שימי צניעות. מה קשור צניעות לזיווג? מה הקשר? מה קשור יוסף לקריאת ים סוף? מה קשור יוסף לקריאת ים סוף? לא, יוסף ברח מהעבירה בגלל שהוא עשה מעל הטבע. שמה, בחורה מולו, יוסף הצדיק, הייתה מלו בחורה. הוא ברח ממנה, הוא לא חטא איתה. טבע של האדם רואה אישה, נדלק עליה. הוא ברח. אתה ברחת? גם הטבע יברח ממך. הטבע, הים, ים סוער. מה זה? הוא בורח. הים רע וינוס. חבר'ה, בגיל 12:30 אני בחיפה. פעם בחודש אני יורד לאילת, נסיעה של 6 שעות, 12 בלילה, שתן לאוטובוס משם מחיפה, 6 בבוקר באילת. אתה יודע איזה נסיעה זאת, אחי? הייתי ילד כזה קטן, אתה אומר זה 12:30? עם פי כזה ענק. אנשים, אתה יודע, לסיס תלבטנים יורדים לאילת, אתה יודע, מאחור, יושבים, שואלים אותי, ילד, איפה ההורים שלך, כאילו, מה אתה עושה פה? באתי לבד. מה אתה באת לבד, כאילו, מה? משחק, כדורגל. הייתי מנתק לפעמים את הטלפון מאמא, הייתי בוכה. אני בחיפה וההורים שם, חייבת, היום אדם מתגייס, בן 19, בוכה להורים, רוצה לחזור לבית, מתגייס. אמא, אוכל פה על הפנים, אני רוצה לאכול, איפה ישנים פה איזה מיטות. אז הייתי בפנימיה. כבר בגיל צעיר סימנו אותי. זה הולך להיות שחקן. הייתי בכל הנבחרות של כל הגילאים. שיחקתי עם אלמו כהן, מאור בוזגלו, רפאלוב, עדן בן בסט, כל השחקנים האלה שהיום משחקים, שיחקתי איתם. איתי שכטר. חן עזרה, כל שיחקתי איתם. כל מי שהיום נראה בלמעלה, שיחקתי איתו. התגדלתי עם אלה. תומר חמד, לא זוכר שמות כבר. הייתי בנבחרות בכל הגילאים. נבחרת אבינו זה 20 שחקנים, 22, הכי טובים בגילאים שלהם בכל הארץ. כל הגילאים הייתי בנבחרות. בגיל 19 עברתי לנתניה, שם עליתי לבוגרים. רובן עטר העלה אותי לבוגרים. הנה החלום מתגשם. בוגרים. חתמו איתי ל3.5 שנים, קיבלתי אוטו, דירה, ההורים שלי עברו מאלת, קיבלו דירה. קיצור, יאללה, תחיה, הנה אביב מכיר אותי. הייתי איתו, הייתי הולך אליו למלון כרמל, שם ייתן לו בריאות וישועה לאביב. יזכה אותו להתחתן השנה בקדושה וטהרה. קיבלתי רכב עם דלקן, בקיצור, אתה נכנס למועדונים, אתה... קיצר, אתה יודע מה זה, אתה כבר שחקן. נכנסתי למקום פעם אחת, באתי לקנות חולצה, אתה יודע, טומי, זה מה שהולך, אתה מבין, חייתי לקנות עוד כל מוס טייל. באתי לקנות אותה, תודה, רל פלורן, בוס ועניינים. פתאום איזה מישהו בנתניה, בוא נה, אתה סרגוי, אתה לא? אתה לא, כן, למה? לא ידעתי מה קורה, אתה יודע, רק עליתי. יש עודים שרופים, אתה יודע, הם רואים שחקן, מתחנה, נגמר הסיפור, קח מה שאתה רוצה מהחנות. שמע, אתה עכשיו 50% הנחה על זה, 80% הנחה. עכשיו, אתה יודע, אתה רק קולט מה קורה פתאום, אתה יודע, נפתח לעולם. פתאום אתה קולט שבזה אתה שולח הודעה לאיזה מישהי, אתה שחקן כדורגל, אתה מבין, אז ישר נתמסרת אליך. אבל חבר'ה, תכלס בינינו, כשאדם עושה פגימות ברית, כשאדם עושה עבירות, הוא מרגיש בתוך הנשמה בסוף חושך. חבר'ה, בינינו, אתה הולך למועדון, אתה בשתיים, אתה כולך עשן, מת, ריח, אתה אומר, אתם רק לישון. בתוך המועדון, רצית לבוא לפה, לא?
אתה מרגיש מגעיל. עזוב את הבגלה שמאכילים אותך שם, והזיתים חמוצים חודשיים, זה פתוחים כבר. והשנדי שאתה קונה, או אתה יודע, הפילנדיה, לא יודע מה, 99% זה מים בכלל, עובדים עליך, ואתה יודע מה, סטול גם ככה, כשתית לפני שבאת, זה לא משנה כבר, 60 שקל כוס, ואתה רואה תאים מולך, אחי, מה זה? עכשיו היא שמינה, נרצה מולך, את שפם, זה, אתה לא רואה, אחי. היא בכלל מרוקאית, יש לה בלונד, היא צבא, אחי, הכל בדיחה. אתה מגיע לבית, אחי, עם השאר לך, תשנם תותבות על הקרית, בבורחת, בבוקר, אתה לא רואה איפה היא. קיצור, אחי מקרים, העולם הזה זה דמיון אחד גדול, והכל זה רק דמיון, אתה מפנטז, יהיה לי דק, אני אעשה, אקח אותה, אני אלך. בפועל, מה אתה עושה? אתה רואה טלוויזיה כל היום מהבוקר עד הערב פרסומות שמראים לך כמה חסר לך בחיים. אתה כל היום בדיכאון, יש לך פלאפון, יש לך בית, יש לך ילדים, מראים לך דוגמנית. אתה רואה את הדוגמנית, מסתכל על אשתך, אתה אומר, וואו, איזה השוואה כפרה, אתה כל הלב אחות, אתה לא יודע מה לעשות עכשיו. הטלוויזיה מכניסה אותנו לדיכאון, חבר'ה, בינינו. האינטרנט, את עלית על כל... אינסטגרם, וואו, וכל הדוגמניות שיש בעולם שם. עין לא תסבע מלראות, אחי, אתה תראה שם מיליונים, אשתך לא יכולה להתחרות איתם. מה אתה רואה? אתה מקלקל לך את החיים, אתה מקלקל. אתה מקלקל לעצמך את החיים. איך אתה נותן אשתך לעלות תמונות של בגד ים לכאלה מקומות, איך? חוץ מכבודכם, ערבים רואים אותם. אתם מבינים? חבר הכי טוב שלך מסתכל עליה. חבר'ה, אין אפוטרופוס לעריות. יש שני יהודים, חברים הכי טובים מגיל אפס, אני לא רוצה לומר את העיר, אני מכיר את הבן אדם, סיפר לי את הסיפור עליהם. שתי שחקני כדורגל. מגיל אפס ביחד, בחיים שלהם גדלו בית ספר, הכל ביחד. התחתנו, זה עם בחורה, זה עם בחורה. כל הטיולים שלהם בחיים עושים ביחד, אבי. נוסעים לפה, הולכים למסעדה ביחד, הכל ביחד. אחד מהזוגות, יש להם שני רכבים בבית. כאילו רכב לא, רכב לא. אז והחנייה שלהם בבית זה מקביל. זאת אומרת, הוא חונה, היא מאחריו. אז יום אחד היא חנתה בפנים, הוא חנה מאחריה, עם איזה ג'יפ כזה יפה. אז היא רואה שהאוטו שלו חוסם. היא אומרת, תביא את המפתח, אני אזיז את הרכב שלך, אני רוצה לנסוע עם הרכב שלי לעבודה. אחים יקרים, היא נכנסת לתוך הרכב, הוא שכח. היא נכנסת לרכב, איך שהיא נכנסת לרכב מניעה, היא שומעת צלצול של טלפון שהיא לא מכירה. היא מחפשת את הטלפון, ואז היא מוצאת את הטלפון מאיזה מקום שם, מרימה, טלפון שהיא לא מכירה, היא רואה על הצג את השם של אשתו של החבר הכי טוב של הבעלה. היא לא מבינה עכשיו מה קורה, איך קורה, היא לא מבינה כלום בינתיים. היא לא עונה. ואז היא נכנסת אחים יקרים לתוך הוואטסאפ, להודעות, והיא מגלה שבעלה, מעל 11 חודשים, בוגד בה עם האישה של החבר הכי טוב שלו. כשהם היו יוצאים, כשהוא היה אומר לה, נוסע לאומן, הוא רואה הכל. הם היו נוסעים ביחד לספרד, לברצלונה לראות את מסי, ביחד. הוא אומר לה, אני אצל רבנו, אני אצל רבנו. אין אפוטרופוס לעריות, אתה פותח פייסבוק עם בחורות, אשתך שם. לא, יש לנו דף עסקי. אחי, לך הבית, איזה עסק זה? אחים יקרים, היהודי הזה סגר את הפייסבוק אחרי שבועיים, ככה הוא בא אליי אחרי השיעור אומר לי הרב, שמע, אין עבודה, אין זה, הוא חשמלאי. אין עבודה, אין כלום. אתם יכולים לבדוק את הסיפור הזה באינטרנט. אמרתי לו, שמע, נשמה, חכה, כשאדם מוסר נפש, אתה זורע, קוצר אחר כך, אחי. אתה לא קוצר באותו רגע שאתה זורע. תמתין. יהיה צערה, זה עכשיו תעשה את העבירה, תקבל צ'ק. אצל בורא עולם זה לא ככה. אתה רוצה ישועה? תתמיד בדברים שאתה קיבלת. לא עובר פחות מחודש, חבר שלו מתקשר, הוא אומר לי, הרב, אתה לא מבין מה קרה עם לירן. אני לא מה קרה. הוא אומר לי, לירן מתקשרת אליו מישהי מאיזה בית בתל אביב, לא זוכר מאיזה בית, וילה, נשמעת כזאת מבוגרת. תשמע, יש לי בעיה בחשמל, בוא תבוא, תתתתתה, לירן ככה, כן. הוא מגיע אצלה, מגיע וילה ענקית, והוא לא רואה אף אחד בבית, אישה אחת. אתה יודע, עכשיו זה מה שנקרא עקיצה ב-60 שניות, אני לא מבינה כלום, אתה מבין? זה הכסף כאילו, של אדם שאין לו, אין, הוא לא, לא כיפה, כיפה זה כלום. שהוא לא יראה שמיים טיפה, הוא לא אומר, בורא עולם רואה אותי, פרנסה משמיים. בקצרה, היא אומרת לו, תשמע, זה בקומה השנייה. עכשיו, עוד יותר מכניסה אותו לשם כל הזהב, אתה יודע, גורמטים, עניינים. הוא עולה לשם, מחפש את התקלה. עכשיו, מה עשו לו? עשו לו תקלה במזיד. שמו אותו בתוכנית של, יצאת, צדיק. הוא נכנס, עולה למעלה, עכשיו הוא צולם, שש מצלמות, משהו כזה.
הוא הולך כך וכך, אתה מסתכל, מה אתה, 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 אתה. בודק את החשמל עד שהוא מגיע לפואנטה למקום. ואז הוא בודק, אתה, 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 סידר לה משהו שהוא לא חייב כביכול זה מעצמו. ויורד למה אתה אומר, תשמעי גברת, אומר לו, רגע, רגע, שכחתי לשאול אותך, יש לך רישיון של העסק? כאילו, בוא תראה לי שיש לך תעודה. אמר לה, בטח, הנה, תראי, בוא, מוציא לה, מראה לה. הוא אומר לה, תקשיבי גברת, אני רוצה להגיד לך משהו. החוט חשמל שם, מישהו הרס לך אותו במזיד. זה לא תקלה שקרה בטעות. יש פה מישהו ששיחק לך עם זה אולי? אני לא יודעת, אני לא יודעת. טוב, כמה אתה רוצה? הנה, הגענו לה, זהו, זה הנקודה, פאנץ'. הוא אומר, אני לא רוצה כלום. אני הגעתי לפה, כמה זה הגעה, לא יודע, 200-250 שקלים. אני רוצה רק את ההגעה שלי לפה, שתביא לי. שירות. רק שירות. כאילו, לא לקח לה כאילו על חילופים, לא אמר לה, שמי, כל השיבר הראשי נהרס לך, ספר לה, זה בוגרת. 250 שקלים שירות. נתנה לו, הלך. אחרי כמה שבועות הוא מקבל טלפון, רחוב צהלה או צהלון, משהו בתל אביב, זה הכי מיליונרים, בן פורט יוסף עליהם, קבל טלפון מווילה בצהלה, תל אביב. אנחנו רוצים שתבוא, תעזור לנו, יש לנו משהו עם החשמל בעיה. עכשיו הוא גר ברעננה כמדומני. הוא נוסע לתל אביב, בא להיכנס, מי פותח לו את הדלת? איך קוראים לו? חיים אכט. שלום, מה שלומך, היי נהני. אתה יודע, הוא קיבל חום. שלום. אומר לו, בוא צדיק, בוא, אני רוצה לראות לך את זה, בוא, בוא, בוא. פותח לו מחשב, מצלמות וזה, ואז אמרה לו מחשב מולו. הוא אומר לו, תראה, תסביר לי איך עשית את זה. אתה יודע, היה לך את כל מה שנקרא, אתה מבין? סידרנו לך עם הלכודת, לא נפלת, איך? אמר לו, תראה, אתה שמת לי שישב המצלמות, לא יודע כמה עליי. אבל יש מישהו אחד שמסתכל על ה-24 שעות, זה הקדוש ברוך הוא. בן אדם לי כיפה חבר'ה מהשיעור שלי, בן פתח תקווה, הוא היום ברמת השרון בשיעור שלנו. הוא אפילו פיצוץ לפנים, אמר לו, זה השם מסתכל, אני צריך את המצלמות שלך. אנשים לוקחים בזבוב ועושים ממנו פיל. למה? חבר'ה, הוא יצא צדיק. חיים איך, אתה אומר לו, תתקשר לאשתך. אז הוא מתקשר לאשתו. מימי, מה קורה? לא יודע איך קוראים לה. מה קורה? אני שומע, איך את מרגישה? וזה, מה שלומך? תקשיבי, את לא מבינה, לא מבינה. יצאתי צדיק. מה? וואי! איזה שמחה וזה. בסוף הביאו לו איזה מדליה, צילמו אותו, אתה יודע, כאילו צילמו אותו לפרסומות, מה שנקרא. עכשיו, אני אשאל אתכם שאלה. אתה יודע, שאני ראיתי את הדבר הזה, לא ידעתי, סיפרו לי רק, אחר כך הראו לי את הסרטון הזה. שסיפרו לי את זה, שראיתי את זה, אמרתי, תראה מה קרה לבן אדם בסוף, שהוא קיבל את המדליה, אתה יודע, כל החיים איכת, אחי! חילה מכבודו, כן? עומד שם, מה הוא אומר? בוא נע, תראו מה זה, זה, מוכרים לו שם כפיים, אולי איזה חמישה אנשים. והוא באורות. תחשבו, אנחנו חבר'ה, אחרי 100 שנה נצא מהעולם הזה, הקדוש ברוך הוא יבוא לך, יגיד לך, אבי והצדיק שלי, יצאת צדיק. ובבסל ימחא לך כפיים. לא חיים איך, להבדיל אחי. רבי שמעון ברוך הוא ימחא לך כפיים. בורא עולם ימחא לך כפיים. בורא עולם ימחא לך כפיים. שעד בדור הזה של חושך, הלכת בצניעות. סגרת פייסבוק, צרה את האינסטגרם, הכל מחקת. אמרת, ריבונו של עולם, אני רוצה ישועה. ישועה זה רק על פי דרך השם, לא תקבל ישועה. חבר'ה, עושר לא תקבלו בבורא עולם, אתם יהודים, אין מה לעשות. אנחנו לא גויים. יוונים יכולים להיות מאושרים משרירים. הרי מה הם הפיצו בעולם? הם פתחו את הכדורגל, מה זה כדורגל? מי הוציא את הכדורגל לעולם? מי המציא אותו? יוונים, תסתכלו בספרי היסטוריה. היה להם, אחי, אתה יכול לסגור את הדלת? צדיק, אתה יכול לסגור את הדלת פה? הוא מדבר כאילו פשוט, אתה יודע, אני שומע אותו. חבר'ה, הם המציאו את הכדורגל. ספרטה, זה מקום שהיה ביוון. אתם יודעים, היה פעם איזו מורה אחת, הגיעו לכיתה תלמידים, ואז היא אמרה להם, כל אחד יאמר עכשיו, ממרה משפט שאבא שלו תמיד דוגל בו בבית. איציק, תתחיל אתה. אז איציק אומר לה, תמים תהיה עם השם אלוקיך. למה היא אומר לך את זה הבא? אז היא מסביר לה. טוב, אתה, ראובן, מה אתה אומר? אשליך על השם יאהבך, והוא יכלכלך. למה? מסביר. אתה, מה אתה אומר, יוני? שמע, ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כל אחד אמר משהו, ואז פתאום קם איזה אחד, אני יודע, אבנר אחד, כזה חמוד, אמר לה, מורה, גם אני רוצה להגיד. אמר לו, מה? אמר לה, אבא שלי אומר לנו תמיד בבית, תמיד תהיה מהנותנים ולא מהמקבלים.
אז היא אומרת לו, למה? למה הוא אומר ככה? מה האבא שלך הוא איזה גמח, בעל איזה גמילות חסדים, הוא עושה משהו מצדקות. אמר לו, לא, הוא מאמן אגרוף. תמיד תהיה מהנותנים, ולא מה מקבלים. זה יוונים, הם המציאו את פיתוח הגוף, כדורגל, כל העניינים האלה. חבר'ה, בקצרה, הייתי בחיפה, עברתי לנתניה בוגרים, 3.5 שנים. חבר'ה, לא הייתי זה, שחק. משחק עם שכטר, משחק עם עזרא, עם בן דיין, כל אלה שהיו אז. מקום שני, חצאי גמר, קבוצה טובה, לותר מתאוס. זה איזה גוי אחד, הכי מכרים נאצי אחד, שהביאו אותו מחוץ לארץ. פה לארץ. הכי נאצי, אני אומר לך, מי שלא משחק, הכי סובל בעולם. הוא מוריד אותך עם ראשון לים. לא לים נסתק, אבטיח לאכול. תתחיל לרוץ, רבנו. לא שיחקת, אתה גם לא משחק, גם תרוץ בים. היה לנו שחקן רובן עובד. הוא היה הולך, שם חוצה על הכתפיים והולך. הוא כבר לרוץ יעד. זה שכונה אחי, טוב. אבל אהבתי את היהודי הזה. חבר'ה, בקצרה, בואו תבין. עכשיו, אתה הולך למסיבות, אתה שחקן, תבין. אתה נכנס עם שחקנים, אתה נכנס למקומות, חבר'ה. מקומות של זמרים, של אלה ששרים לכם, שהם אוכלים משהו כדי לשיר לכם, לא רוצה להגיד לכם מה. ודוגמניות וזה, ואתה רואה את הפרצופים שם, עצובים. חבר'ה, מי שלא יודע מי זה בעולם, מי שלא יודע מה זה שבת, הוא לא יכול להיות שמח. באמת לא יכול להיות שמח. מוצאי מצא חיים. אם זוג לא יכניסו את הקדוש ברוך הוא לבית, לא יהיה להם שלום בית אמיתי בחיים. יהיה להם שלום בית כזה. למה? זוג, איש ואישה שזכו, מה נכנסת בפנים? שכינה ביניהם. לא זכו? מה זה זכו אחי הקטע? מה זה זכו? איך זוכים? מה זה זכו? יש פה זוגות נשואים, נכון? איך איש ואישה זוכים שהקדוש ברוך הוא יהיה איתם בבית? מי לא רוצה שבור עליו יהיה אוהב? אה? איך? מה? שולחן שבת הוא אומר. מה אתם אומרים עוד? שיעורי תורה. איש ואישה שזכו, איך זוכים שיש לו בית? רבניות למעלה, איך זוכים? נידה. הם אומרות נידה, חלה, הדלקת הנר, יפה. הרבה תשובות נאמרו פה. אבל אני אגיד לכם עכשיו, כולכם אמרתם דברים יפים, זה דברים שוודאי מביאים שלום בבית, אבל יש משהו שהוא השורש של כל הבעיות של הזוג והשורש של כל ההצלחה של הזוגיות. אתם רוצים לשמוע עכשיו? תשמעו מה, רש"י הקדוש כותב, יש את הגמרא כתוב, איש ואישה שזכו הוא שכינה ביניהם, נכון? יופי. מה זה זכו? רש"י מפרש בגמרא. זכו שלא, אני אסביר גם מה הוא מתכוון. שלא יהיה הוא נואף והיא נואפת, אלא הולכים בדרך הישר. מה זה לא יהיה הוא נואף? תדע לך, אם יש לך טלפון, אני אומר לך. אני לא מפחיד, זה לא מפחיד אותך. זה להגיד לך, אחי היקר, ששום יועץ זוגי או ניסויים לא יעזור לך. אחר כך הוא הולך ליועץ זוגי, הוא אומר, שמע, היא לא מתייחסת אליי. היא אומרת, לא, הוא לא מתייחס אליי, היא לא מכינה לי לאכול. זה מלמעלה, אחי, זה אתה יודע, קליפה של התפוז. מה זה התפוז בפנים? מה זה העומק? רש"י אומר, שלא יהיה הוא נואף והיא נואפת. מה הפשט? אם אתה מסתכל, שמע אחי, במשהו, אמיתי, באינטרנט ובחורות, זה נקרא ניאוף. אם אתה מדבר כל שכן. תדע לך, בחיים לא תהיה מסופק מאשתך. בחיים. עצור, אתה צדיק. אבל אשתך יש לה תמונות, אנשים לוחצים ללייקים, גם חברות שלוחצות ללייקים, לא בחורות, לא גברים. לייקים, זה, היא הולכת לאירוע, היא רוצה שכולם יראו את הפן. אתה מבין, הפן סתם ככה, כפרה, אתה מבין, זה לא סתם. והלאקים שרק עכשיו אתמול היא עשתה, ג'ייק לאק, איך זה נקרא? לאק ג'ייק. ג'ל. לא יודע איך זה נקרא כבר, אבל זה כל מיני שמות היום. עם הפנינים וה... היא רוצה שיגידו לה, וואו! או, את נואפת. תדעי לך, את בחיים שלך לא תראי בבעלך עין טובה. בחיים. רש"י מגלה לנו, אם אתה רוצה זוגיות מושלמת, תעקור את הפייסבוק באינסטגרם מהבית שלך, באינטרנט. מה זה ייתן לי? אתה תראה פתאום את אשתך, קלה. קלה. אתה זוכר 20 שנה אחורה איך שנפגשתם? 20 שנה אחי, זה עבר הרבה זמן. היה איזה אחד, מלאך המוות נכנס לבית שלו, אמר לו, אני לוקח את הנשמה שלך. אז הוא אומר לציפי, נשמה שלי, בואו, בא לקחת אותך. הוא קורא לנשמה שלי, חיים שלי, בפייסבוק, בזה, באהבה לאשתי, על האוטו הוא שם לאחי, והוא בוגד עם 1,000 נשים. אז איזה אהבה, אחי, נו, מה זה השתיית האלה? אז זה אהבה חכרת. תהיה אמיתי.
שם תמונות שהוא אוכל שניצל. תגיד, היא במקור, אוכלת פלאפל, מצטלמת עם הפלאפל. שיגידו לה, וואו, תגיד, איך, לא שם תחינה, לא שם תחינה, מה זה שטויות האלה? חבר'ה, איפה אנחנו מנחים? היום יש אישה שלא עושה ניתוח כמעט. אנחנו לא מרוצים מכלום. הייתה אישה אחת, הבן שלה, בן 20, אתה יודע, סיים צבא 21, טס לאמריקה חודשיים. היה באמריקה חודשיים רבי אבי והיקר שלי. ואתה יודע, אחרי שבועיים מתקשר לאמא שלו מארצות הברית. הוא אומר, אמא, תשמע, אני פה באיזה חנות של סינים, בחנות יש פה כל מיני דברים מעניינים, משחות, קרם, אני יודע מעט, קיצר. מה בא לך, אני אקנה לך. אז היא אומרת לו, תשמע, אני שמעתי שהסינים המציאו איזה בקבוק, שנקרא בקבוקון הפלא הצעיר. מה זה אומר? שמי ששותה ממנו קצת, זה פלא. הוא הופך אותך להיות צעיר, פנים צעירות, שפתיים, אוזניים, קיצור, את נהיה צעירה חבל הזמן. אז היא אמרה לו, תחפש את זה. חכי רגע, עושה בדיקה, אמר לו, בוא נה, הנה, אני רואה את זה. היא הסתכל, ראה, אז אמר לה, אני שולח לך. שלח לי אמא שלו. עוברים החודשיים עם הטיול שלו, הוא נוחת בנמל תעופה בן גוריון. הוא מחכה לקבלת פנים חמה, אבא, אמא, משהו, אתה יודע, סוף סוף חודשיים לאבא בית, זה ילד 21. לוקח את התיק, אמא, אבא, כלום, לא רואה אף אחד. פתאום הוא שומע מרחוק, משה, משה! מה זה מסתובב, הוא רואה מישהי צעירה עם עגלה ותינוק. אז הוא פונה אליו, אמר לה, סליחי לגברת, אנחנו מכירים? אומרת לו, משה, אתה לא מתפעס את אמא! אמא, הוא הלך אחורה, מה קרה לך? אומרת לו, מה קרה לי? זה הבקבוק ששלחת לי? ראית את צעירה, נהייתי? אמר לו, וואו, איזה דבר. אבל מי זה, מי זה התינוק הזה בתוך העגלה? אמרה לו, זה אבא, הוא הרביץ את כל הבקבוק. אומרת התורה הקדושה, ועבדתם את אדוני אלוהיכם, וברך את לחמך ואת מימך. והסירותי מחלה מקרבך. השם מבטיח הבטחה. אם אתה תעשה את הדבר הנכון, יש מישהו למעלה שיעזור לך. הגעתי לאשקלון, ליגת העל, עזבתי את נתניה. למה? אתם יודעים למה עזבתי את נתניה? ראובן עטר הכניס אותי לשיחה, אמר לי, שמע, אתה נהיית חרדי, זה לא מתאים לי. כאילו, או שאתה שחקן או שאתה רב. אני צריך לדעת מה אתה רוצה להיות. אתה רוצה להיות רב או שחקן? אמרתי לו, וואלה, לא יודע. אמרתי, מה זה שטויות האלה? הוא אמר לי, שמע, יש לך עוד שנה פה חוזה, אבל אין לי מה לעשות איתך, קיצר. אתה לא מקשיב לי, אתה לא זה, אתה בא עם כיפה פה, אתה ציציות. זה נראה משונה, אתה מבין? היום זה כבר לא שונה, אז זה היה משונה. אני וחן עזרא היינו עולים, חן עזרא הצדיק, באר שבע. היינו עולים עם ציציות. ציציות למגרש, בשבת. הגעתי לאשקלון שנה. כל שנה אני אומר, שנה אחרונה, שנה... עכשיו תבינו חבר, בואו תבינו, ההורים שלי יש להם דירה על חשבון הקבוצה. אני יש לי דירה על חשבון הקבוצה. יש לי רכב, יש לי דלק, יש לי כסף, יש לי הכל. בואו נראה אותך עוזר. אתה יכול לעזוב? גם אני לא יכול לעזוב. הלכתי לכל הרבנים שאתם מכירים. מה לעשות הרב? אמרו לי, תתפלל. אמרתי להם, שמוע, אני יודע, אסור חלל שבת, אני יודע. זהו, אני לומד תורה כבר, זהו, אני יודע, אין כמו התורה. אבל איך אני עוזב? מה אני עושה היום מחר? מחר מה אני עושה? הלאה, עזבתי. הרי ביום שאתה עוזב, מה אתה עושה? מחזיר את האוטו, מחזיר את הבית. ההורים שלך עם חמישה ילדים. תחזרו לאט. אתה יודע מה זה להגיד להם? מה קרו את החיים שלהם בשבילך? הרב, מה אני עושה היום למחרת? אתה יודע, אני לא סובב נורא, אני לא יודע כלום. מה אני עושה, כפיר? מה אני עושה? איפה אני הולך לעבוד? אתה יודע, אני לא יודע לעבוד בכלל. אני מכיתה ב' הפסקתי ללמוד. אתה מבין? רק כדור, מקפיץ בתוך השיעור. אין, חוץ מכדורגל לא יודע כלום. אמרו לי, תתפלל, מה יגידו לך, אתה מבין? אבל ידעתי דבר אחד, שאם אני אחשוב הרבה, אני לא עושה את הצעד. אני לא הולך לעשות את המהלך הזה. אז אסור לי לחשוב, אני פשוט צריך לזרוק את השכל. מה צריך לעשות? לא מה אני יכול או לא יכול, מה צריך? הלכתי לחוף ים באשקלון, הרמתי את העיניים לשמיים, אמרתי, ריבונו של עולם, מחר אני מודיע שאני לא משחק יותר בשבת. מה זה יעשה? לאן זה ייקח אותי? יצאתי עם מישהי 3 שנים לפני שהתחתנתי. היא לא הייתה צנועה. אמרתי לה, אם את לא באה איתי בדרך, אני מודה לך על כל החיים שנתת לי, על כל מה שעשית בשביל, אני לא כפוי טובה, הכל. אבל אין לי ברירה. אני הולך בדרך השם. היא אמרה לי, אני איתך בדרך השם. יש אנשים אומרים לי, שמע, יש לי חברה, אם אני אלך, אם אני אלמד תורה, אם אני אשמור שבת, היא תעזוב אותי. זה לא הזיווג שלך, אחי. אתה מפחד? השם נותן לך נשימות כל רגע, מנשים לך את הלב. אתה שאלת איך הלב פועל? אתה יודע שכל דקה הלב שלך זורק 5 ליטר דם?
דקה, 5 ליטר דם. אתה חושב את זה 5 ליטר? בקבוק קולה קטן, ליטר, יש שם ליטר, נכון? כזה דבר, הוא 5 ליטר, דקו את זה. פעם שאלת איך זה יכול לקרות? 70 שנה הצינור הזה עובד שם בתוך הלב, הוא לא מתקלקל. אנחנו בריאים. זה אנחנו לא שואלים איך זה עובד, כי זה מובן מאליו. אבל אם החברה שלי, בעלי עזוב אותי, איך יהיה לחכם, שלי טוב מה לעשות. אמרתי לה, אין מה לעשות, זהו פה או שם, אין מה לעשות. הלכתי לאותו רחוב, אמרתי, ריבונו של המחר, אני סוגר את הכל. אין. לא יודע מה יגידו לי ההורים, יפקו, האחים שלי יגידו לי בוגד, אני לא יודע מה יגידו לי. אני עושה מה אתה רוצה. כי אם אתה תעשה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, עשה רצונך כרצונו, כדי שיבטל בסוף רצון אחרים מפני רצונך. כשיגיע מצב לבחור בין 2 בעבודה, להיות מנהל משמרת או אחראי, זה יהיה אתה. כי אתה ביטלת את הרצון, שמבטל את הרצון של הבוס לתת להוא, ניתן לך. זרק לי את הכל. התקשרתי לזה כתב מיואן, שכחתי את השם שלו. הוא היה חבר טוב, הוא אהב אותי מאוד מאשקלון, הוא היה של הדרום. הוא אמר, רבנו, תעלה כתבה שאני לא משחק יותר בשבת. אמר לי, מספיק עם השטויות. הוא לא האמין לי. חבר'ה, שמו אותי, יש תוכנית, טלוויזיה. פעם זה היה ערוץ 7, אני חושב, בהוט. זה משהו יום בחיי, נכון יום בחיי, יש כזה כל השטויות האלה. אז יש, היה תוכנית סופר סטארט. היו לוקחים, נגיד, דוגמנית צעירה שחושבים שהיא הולכת להיות משהו רציני, זמר צעיר שהולך להיות... לקחו שחקן כדורגל מכל הארץ שחשבו שהולך להיות משהו רציני, לקחו אותי. הייתי במכבי נתניה, בן 20. היה את שכטר, היה את קולר, לרפאלו, צעירים. החליטו לקחת אותי. אני לא יודע, אפשר לראות את זה, אני לא יודע אם אפשר לראות את זה, אבל זה נקרא סופר סטארט. לקחו אותי עם שמעון גרשון, כאילו הוא פרש בדיוק, ואיך הוא הולך להיות וזה. אמרתי להורים שאני עוזב את הכל. אבא שלי עמד מולי, אמר לי, שניר, אבא שלי שומר שבת. אמר לי, שניר, איך תתפרנס, מה תעשה? אתה לא יודע ללמוד, אתה בית ספר לא למדת, איך תלמד תורה? אמרתי, אני הולך ללמוד תורה. איך תלמד תורה? אתה לא יכול לשבת על כיסא 2 דקות. על מי אתה צוחק? מי משגע אותך? תשמע, אבא שלך דתי, אבל הוא חושב שמשגעים אותך, אחי. אמרתי לאבא, אבא, מי יפרנס אותי? אם אדם חיללתי שבת בעוונות הרבים, השם פרנס אותי? אפילו שחיללתי. אז אם אני אשמור שבת, הוא לא יפרנס אותי? מה, הוא לא יפרנס אותך אם תשמרי שבת? תסגרי את הפייסבוק, את העסקיות, כל השטויות של העסק. הוא לא יפרנס אותך, את הציפורניים של כל המפיצה? יפרנס או לא יפרנס? אם אנחנו יהודים, ויהודים מאמינים, אשרי תמימי דרך, ההולכים בתורת השם. אומר המהר"ל מפראג, הפרק הזה בתהילים קי"ט, יש שם 176 פסוקים. זה המזמור הכי ארוך בתהילים קי"ט. שם יש כל אות כפול 8. למה? אומר המהר"ל מפראג. מי שרוצה ללכת בדרך השם, חייב 8 מעל הטבע. אחי יקר? כמו מלמיליאן, להבדיל. הוא היה 8? בן אילם, בן אילם גם היה. חג שלי. אתם יודעים, יש יהודי חוץ לארץ, קוראים לו אלמוג כהן. מכירים את השחקן אלמוג כהן? זה יהודי, צילם לי, הוא אוהב אותי מאוד, אנחנו חברים טובים. גדלנו ביחד במכבי נתניה, שיחקנו. הוא שלח לי סרטון, לא לי, לתלמיד, שהתלמיד יראה לי. בסרטון הוא מראה לי, הרי הוא בחוץ לארץ, הוא היום גר בעיר מסוימת, אבל אז הוא היה גר באיזו עיירה מסוימת, רחוקה, שאין שם מקווה. והוא שמע שמעלת המקווה זה מעלה גבוהה, מעלת מקווה, מקווה. מקווה. גבר, כל שכן אישה שהולכת לטבול במקווה, זה חפץ חיים אומר שאם היית פותחת את העיניים, רואה את כל המלאכים שהולכים איתה, היא הייתה רק בריכוזים הולכת למקווה. יש שם שערות, לא, בבריכה אין שערות, כפרה, אין בכלל. ובים אין קטנים, אין קטנים, לא עושים שם פיבי בים, על הזמן, כיף לזכות שם. אין שערה, אבל אתה יודע איך הוא דוחף אותה, מה זה? אלמוג כהן הצדיק הזה, חבר'ה, היה נוסע כל יום שישי, פעם בשבוע, בגרמניה, שעה וחצי הלוך, לעיר שנקראת נירנברג, משהו כזה, לא לטבול במקווה. הוא היה הולך לאגם קפוא, שובר קרח ונכנס. חוזר עוד שעה וחצי לבית. 3 שעות תמימות על טבילת מקווה קפואים. הוא אומר לי, שניר, אתה יודע, היו ימים שהייתי נוסע ולא טוב, וחוזר לבית. מה? איך? הוא אומר לי, מרוב שהיה קפוא, אי אפשר לשבור, אבנים, בוא נה, אתה לא נורמל, איך אתה בלת שם? מקווה, מקווה.
אתה לפעמים אומר לבן אדם, בוא תסבול במקווה יום שישי, פה ליד הבית אחי, פה רצים 5 שקל. אני לא אוהב את זה. הבעל שם טוב אומר, כל הקדושה שלי וכל הגדלות שלי, בעל שם טוב, קיבלתי מריבוי תפילות במקווה. רבי ישראל בעל שם טוב. חבר'ה, היה יהודי צדיק. בזמן השואה, הוא היה בגיל 25 בערך, יהודי צעיר. מספר סיפור, תקשיב מה זה עם ישראל. מספר סיפור, אביב, היהודי הזה, שהוא היה באחד הגטאות, מחנות השמדה בפולין, משהו כזה. לא זוכר את השם. שמה, הם היו מרעיבים אותם ומענים אותם בעינויים שאי אפשר להסביר. אין לו אוזן שעורה לשמוע ולא פה יכולה לומר. קשים ביותר. הוא מספר שיום אחד היהודים לטענת הנאצים עם מחשימה, התחכם איתם, כי הוא נסיע לגנוב משהו, לא יודע מה. ואז הנאצי הקצין התעצבן, אמר להם השבתת רעב. איזה יומיים לא קיבלו אוכל, רק מים, משהו כזה. אתה יודע מה זה יום יומיים, בן אדם עובד 14 שעות, עכשיו בבוקר אתה קם, נס, קפה, משהו. אתה קם לעבוד. אין נס ואין קפה, אין כלום. זה עזור. בקצרה, אחים יקרים, הוא מספר שהם הרעיבו אותם רעב עצום, וביום שישי אחד, ככה לפני שבת, הנאצי ימח שימו, לקח סיר גדול, יצא מהמפקדה לכיוון הבחוץ. עם, בתוך הסיר, אצבעות, ככה הוא אומר, אצבעות של מרגרינה. חתיכות של מרגרינה, אצבעות. כמו להבדיל, אלה שמעשנים. בקצרה, האצבעות של המרגרינה האלה, עכשיו, היהודים רעבים. אתה יודע, פותחים את העיניים, רעבים, מתים, אחי, רעבים. אתה לא יכול להבין את הרעב. גמרא אומרת שאחד מהמיטות הכי קשות זה מיטה מרעב. כל אחד יודע על עצמו, אתה בא לכיפור אחי עם הבננה בכיס, מנפילת נעילה, רק תשרוק אחי לסיום. אלה שבועות לא אוכלים, חודשים, שנים. הוא אומר, החלום היחיד שהיה להם כל הזמן זה לחמניה בראש, לכל לחם. עד כדי כך שהוא מספר, שאם היית אומר לו, תברח, צא, תחושי, אתה לא מת, תצא. או קח לחמניה, הוא אוכל לחמניה. הוא אומר, זה משהו שאתה לא יכול להבין. הוא מספר שאותו גרמני יום שישי מגיע עם הסיר של המרגרינות ומחלק לכל יהודי מרגרינה. הוא מספר שכולם הגיעו לקחת. ואז הוא מספר שלנאצי כל הזמן נשאר בסיר עודף של מרגרינות, 20, 30, משהו כזה. הוא היה מכניס את היד לבפנים אחרי שכולם קיבלו וזורק למעלה. ואז הוא אומר שהנאצי פשוט היה זז. אז מה היה קורה באותה שעה? הוא אומר שהיה שם מכות רצח בין היהודים על המרגרינות. אי אפשר, הוא אומר, אתה לא יכול להבין טירוף הדעת, מה זה אוכל, אי אפשר להבין. הוא אומר, אנשים שם שברו שיניים, פתחו את הגבה, שברו ידיים, רק לאכול מרגרינה עוד אחת. תראה כמה אנחנו צריכים להעריך את האוכל שהשם נותן לנו, לברך, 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 אל תכניס את הקורסון בלברך. אבל הוא אומר שהיה יהודי אחד במחנה, שהיה שונה מכולם. יהודי בגיל ה-60 בערך נראה, מבוגר, שערות לבנות, יושב בצד כל הזמן על איזה דרגש כזה, איזה כזה כספסל מעץ, וכל הזמן ממלמל תהילים. תהילים, תהילים, שיר למעלות ישראל הנערי, יושב בסתר עליון בצל שדה התלונן. תהילים, כל הזמן מלמל, באשכנזית כזה יידיש. הוא אומר, שהיה מכות, כל המחנה הגיע, חוץ מהיהודי הזה. הוא אומר, הרצתי את היהודי הזה, כי אני יודע מה זה רע. בן אדם מ-60 בכלל, זה מבוגר. תקשיבו טוב, בנות יקרות, אחים יקרים. הוא מספר שכל יום שישי הנאצי היה עושה את זה, זורק למעלה, הוא היה אוהב לראות איך הם רבים מכות פיצוצים, איך יהודים מרביצים על אוכל. ואותו יהודי אומר, כמו מלאך יושב בצד, לא רב עם אף אחד. מקבל את המנה, הולך הצידה. יום אחד, יום שישי אחד, ממש, ועליקת צאת הכוכבים. עוד מעט שקיעה, הנאצי מגיע, מחלק, זורק את המרגרינות למעלה. ואז הוא מספר. קרה דבר שזה יעזע לי את כל השערות בגוף, ככה הוא אומר. פתאום אותו יהודי, מלאך, אשכנזי בן 60 הזה, שהממלמל תהילים. הוא נכנס למרכז העניינים והתחיל לתת בעיתות ובוקסים לכל מי שהתקרב אליו. אביו, הוא פשוט נגח באנשים, לקחת בכל הכוח שהוא יכול. לקח כמה שהוא יכול לקחת מרגרינות. לקח חפיסה של מרגרינות, עכשיו כולם מסתכלים על הבן אדם. ככה עם העיניים, רוצים לאכול, כאילו מה אתה עושה עכשיו? בן אדם לוקח את המרגרינות, הולך לכיוון הדרגה שלו. ספסלון מעץ הזה. הופך אותו,
מוציא מתחת סכין יפנית. מספר אותו נער שמספר את הסיפור. התחלתי לצעוק לו ביידיש, אל תרצח את עצמך, אל תתאבד. הוא חשב שהוא מתאבד, סכין יפנית. מה בן אדם הולך לעשות? נגמר הסיפור. היה שם אנשים שמתאבדים מול העיניים, לא יכולים להחזיק מעמד הסבל, מסכנים. שלא תדעו מצרות. הוא אומר, התחלתי לצעוק לו, פתאום הוא נהיה עצבני כזה, רצין. הוא אומר לו, ביידיש, שקט ילד, אל תתערב. הוא השתיק אותי, כך הוא אומר, השתיק אותי. ואז הוא מספר שהוא עם הסכין. היה להם, לא עליכם, חולצה כזאת עם כפתורים. שהעבודה שם, שהם היו עובדים איתם. הוא לקח כפתור אחד והתחיל ככה לפתוח את החולצה הזאת. בום, מוציא את הכפתור. מחזיק את הכפתור עם היד שלו, ככה כל המרגרינה מטפטפת לו. ואז הוא התחיל לפרום מתוך החולצה חוט. עכשיו הוא מבין שזהו, הוא פותח, הוא שוחט את עצמו פה. הוא התחיל לצעוק, אני מתחלה, עדה, עדה. הוא אומר לו, שקט ילד! הוציא חוט, חבר'ה. מול כל האנשים שנמצאים שם, תראה איזה יהודי. שם את החוט בתוך הכפתור. שם את הכפתור על הדרגש. ומה יש לו בידיים? מרגרינה. המרגרינה ניתן לו מוסדית, מטפטפת לו בידיים. הוא טפטף קצת מהמרגרינה לתוך הכפתור. הוציא שם, מתחת לדרגש, גפרורים, הדליק. אמר להם, ברוך אתה השם. אלוקנו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה שעשה ניסים לאבותינו פעם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, הדליק אמר לכל הקהל העמומים היום זה חנוכה, יום ראשון, חג חנוכה שמח לכולכם אומר אותו נער אני הייתי תולעת ספרים בילדותי וקראתי הרבה ספרים של מוסר של תורה והספרים אמרו לי שעם ישראל זה עם הנצח. יהודי זה דבר שאי אפשר להבין בכלל. מה זה הנשמה הזאת שלך? הוא אומר אבל, שום ספר בעולם לא ימחיש לי את מה שקראתי. מה שהיהודי הזה גרם לי להרגיש באותו רגע, הבנתי שאי אפשר לחלות את העם שנקרא עם ישראל, שאין להבין מה זה כוח של יהודי, אין להבין לאן יהודיה יכולה להגיע אם היא רוצה, יהודי הזה בן 60 נמצא בתוך מחנה השמדה בסכנת מוות. חבר'ה, הרי בשבת אדם עכשיו, אישה יולדת, עומדת ללדת. מסיעים אותה ברכב. הלכה, היא אומרת לבעלה בוצע איתי, בעלה הולך איתה, בעלה בריא. היא רוצה שהשכנה תבוא איתה, השכנה באה איתה. סכנת נפשות. הלכה. בן אדם עכשיו הוא חולה, גוסס. צריכים להאכיל אותו חזיר. מאכילים אותו או לא מאכילים? מאכילים אותו. למה? וחי בהם. התורה אומרת, שמע, אל תתאבד, אל תמות. יש דברים שאתה לא יכול, מותר. אפילו בספק נפשות, אם יש ספק, אם קרה משהו של מוות, מתקשרים, נוסעים באוטו בשבת. ספק, לא ודאי. אומר אותו יהודי, אני נמצא במחנה השמדה, בן אדם בן 60. הוא ודאי הוא בסכנת מוות, הוא אותו מת, הוא רעב. הוא לוקח את המרגרינה שהוא יכול לאכול אותה, לחיות עוד שבועיים עם כוח. אתה מה זה מרגרינות האלה? והולך, מדליק לך איזה נר, בחילה, כן? של איזה מצווה מדי רבנן, זה אפילו לא מצווה מדאורייתא. אתה מניח תפילין, זה כביכול יותר גבוה מהמצווה של חנוכה, כביכול. על פי הפשט. כי תורה, לא רק כתובת תורה, אתה נניח תפילין, כשאתם אותם לדעתכם, ותפות ביניכם. חנוכה לא כתובת תורה. זה החג האחרון שהיה לנו בהיסטוריה של עם ישראל, חנוכה. זה החג שמביא אותנו לגלות. אומר אותו יהודי, זה יכול לבוא ועושה מצווה מדי רבנן, תחיה, מה אתה עושה? היהודי אומר לו, אני אדליק נר חנוכה. חבר'ה, את העוצמה הזאת של היהודי הזה, יש לכל יהודי. כל יהודי. השאלה אם אתה רוצה לגלות אותה או לא. האם את מוכנה לגלות אותה או לא לגלות אותה? אנחנו יכולים לבוא לשיעור תורה, ובאמת היה נחמד, ללכת לבית. באמת הרב הזה היה חמוד מאוד, אביב. סיפר סיפורים יפים. גם בדיחות לא רעות. מה תעשה עם זה אבל? אם לא תגיד לעצמך, אני לא אקח את עצמי בידיים. אני מבין שיש לי בידיים פצצת אטום, טלפון. פייסבוק. אני מוחק את זה. יש לי אישה, מה אני צריך את הסבל הזה? אין לי זמן לא לילדים, לא לאשתי, לא לאף אחד. זה שורף לי את הנשמה. אני לא מדבר איתכם עכשיו עולם הבא, חבר'ה, אני אוהב אתכם. לא קשור עולם הבא. גן עדן, קבל מכה, אדם, זה שטויות. עולם הזה, אתה לא רוצה. בוא תחיה, אתה לא רוצה, את לא רוצה לחיות. צריכה לייקים שיגידו לך כל הכבוד, איזה יפה. מה זה שטויות האלה? מה זה עצומי הזה? בוא תהנה, אחי, בוא. אתה מסתובב בעולם, אתה יהודי, אין לך תלית קטן, אחי. שים תלית קטן, חורף, חמם אותך. פה שים תלית קטן.
אתה ביוצא משירותים, תגיד אשר יצא. אתה שותה מים, דבריך שהכל נהיה מדברו. מה השם בקש? השם יתברך אומר בשם, הנביא אומר בשם השם. מה מצאו אבותיכם בעוול כי רחקו מעליי? למה אתם לא הולכים איתי, אומר השם? מה עשיתי לכם? מה רע עשיתי לכם? מה? ככה השם שואל, בוא תגיד לי מה. אני שומר עליך, מגן עליך, עוזר לך. אתה יודע, אם היינו פותחים את העיניים, מה מחכה? מי רודף אותנו? הגמרא אומרת, היינו מתים על המקום. תגידו לי, ראיתם? אני לא ראיתי את זה, אבל אמרו לי. היה איזה ערבי, עכשיו, שהמלחמה האחרונה. נכון? שהוא ככה עשה צילום על אוטובוסים, מלא חיילים. נכון? שמע, ראיתם את זה? אתם מכירים את הדיבור הזה? חמאס, נכון? חמאס ניקים האלה. הם מצלמים, שימו לב, על אוטובוס הוא עם טיל. ויש מישהו שמונע, כאילו זהו! זה לא הוא, חבר'ה. יש מישהו שאומר לו בראש, אל תירא, אל תהרוג לי את הילדים. מישהו מנע אותו. אתם יודעים כמה מלאכי חבלה מכוונים עלינו והקדוש ברוך הוא איש מלחמה. אתם שירת הימה אומרים, השם איש מלחמה. שואל מרן החידה, מה בורא עולם נלחם? איזה מלחמה? כן, השם נלחם בשביל, הוא תופס את המלאכים. אל תיגעו לי בבן, אל תיגעו לי בבן, אל תיגעו. הוא בוכה. אבל אומר השם, תן לי כוח, תנו עוז לאלוהים. תנו עוז לאלוהים, על ישראל גאוותו. אתה לא יכול, המסך בסוף יתמלא, זה ייגמר. לא עליכם. מסכן, יהודי אברך אצלנו בכולל. אמא שלו לא עליכם, גילו לו את המחלה, לא עליכם. שתהיו בריאים עד 120. גילו לו את המחלה. היא ברוך השם, בדם, חבר'ה, בסוף ברוך השם יצא מזה, אבל כל הרגליים שלה נהיו שחורות. נהיה לה נמק ברגליים. לא יכולה להזיז אותם. לא עליכם. קרטו לה שתי הרגליים. ואנחנו בריאים, הולכים עם הרגליים, מטיילים. איפה התודה השם? הנה שמתי תלית קטן. בורא עולם קיבלתי עצמי ברכות. הנה אתה עכשיו הולך לבית, מי שלא ידיק לראות חנוכה זה הזמן. זאת חנוכה, זה החיתום שלך אחי. שזה לא יעבור עליך עוד שיעור כזה נחמד, היה כיף אבי, באמת כפר עליך. תודה רבה, נתראה בשמחות, ביי נתראה. חבר'ה, שיעור תורה זה אמור להביא אותך למצב, אני יוצא מפה בן אדם אחר. גם אם בפועל לא הצלחת, אבל הנשמה שלך חושבת אחרת. הראש חושב אחרת. אתה מבין, שמע, אני לא בכיוון. שמע, אני לא מכבד את אשתי. אתה בא לבית, כועס, מקלל. איזה זה, זה, זה חיים האלה. היא לא הכין לך את האוכל בזמן, אתה מכיר כלל. איזה חיים האלה. איפה אמונה? אתה אומר, אני מאמין. נכון? אתה אומר שאתה מאמין. שם אלוקינו השם, אחד. אנחנו אומרים בתפילה, ריבון כל המעשים. השם זה כל המעשים. אבל היא לא הכינה לי. זה לא היא, אחי. השם קבע שאתה לא תאכל בשעה שמונה, תאכל בתשע. עכשיו אתה מבין, שומע את זה, אתה ביותר רגוע. אתה רואה אין אוכל מוכן, הילדים צועקים, מסכן לך לדעת מה היא עברה. לוקח איזה שוקל, איזה טובלרון, מכניס לפן, אתה מרגיע את עצמך, קודם כל. בעלך מגיע עצבני מהעבודה, תפתחי לו את הדלת. את תפתחי לו את הדלת, לא הילדים יפתחו לו את הדלת. יש כאלה היום מחמירות. היא יושבת, שחקת בטלפון. תשמע, קיבלתי 40 יום לקרוא תיקון הכללי. בעלך הגיע עם תיקון הכללי ולא אף רב בעולם. הנה אני אומר לך, הלכה. אין רבנים עכשיו, יושב בעלך. אל תגיד לי לילד, דודי, תפתח לאבא. מה זה סמרטוט? מה זה בעלך סמרטוט? תפתח לאבא? קום, התחבדי את הבן אדם, זה מלך נכנס לך לבית. אישה כשרה היא זאת אישה שעושה רצון בעלה, נגמר הסיפור. זה בדץ עליה. אם אישה לא עושה רצון בעלה, אין עליה בדץ בשמיים. אין לך אישה כשרה בנשים, אלא עושה רצון בעלה. שתלך עם 4 כיסויים, 5 שלים, תקרא כל יום תיקון הכללי, תלך לאומן, תעשה הפרשות חלה, צדיקה. אם לא תהיה כשרה לבעלך, מה זה כשרה לבעלי? מה שבעלך רוצה תעשי. אבל הוא רוצה שטויות, הוא רוצה שטויות. אין לך אישה כשרה בנשים, אלא עושה רצון בעלה. יופי, עכשיו הגבר מה צריך לעשות שאנשים לא יקפצו עליי? רגע, אל תדאגו. הרמק, רבי משה קורדוברו, רבו של הארי כותב, על פי הקבלה, שכל הפרנסה, זה גם גמרת האמת, בבא מציעה, כל הפרנסה שלך, של הגברים, מגיעה אך ורק מהצינור של אשתך. זאת אומרת, שאם אתה אין לך כבוד לאשתך, תעבוד אחי, תהיה שחקן כדורגל, תרוויח 100,000 בחודש. סוף חודש תראה שאין כסף. איפה הכסף? מה זה? חבר'ה, אני אומר לכם, אני מכיר כאלה אנשים, אני לא מספר לכם עכשיו סיפורים רק. זה הרמק אומר, מה שהוא אומר זה אמת, אבל אני רואה את זה על הבשר, ואני מדבר איתי אנשים.
אומר הרמ"ק, כל מה שאתה עושה עם אשתך, זה תיקוני השכינה. זאת אומרת, סתם דוגמה עכשיו, באת לבית, ראית כלים, אשתך עוד לא הגיעה מעבודה. באת, אמרת, אני שוטף את הכלים. הנה, עושים לי מחיאות כפיים למעלה. באת, עשית כלים. מה עשית עכשיו? אתה יודע מה עשית עכשיו? עכשיו אתה גרמת לתקן את תיקוני השכינה. השכינה זה איש, זה כביכול. אשתו של בורא עולם, כביכול. ואשתך זה השכינה, ככה הוא אומר. אשתך, שבבית, איתתה האישה, דה שכינתה, זה השכינה. כל מה שאתה פועל איתה, אם אני אומר לך, הנה השכינה פה, דבר איתה. לא, לכי מפה, לא הכנת לי. אתה דבר לשכינה ככה? שכינה, לא נדבר בלי ככה, נכון? עכשיו בוא תבין, אשתך זה שכינה. אסור לבטל אותה כאילו היא כלום. זאת אומרת, עכשיו היא באה אומרת לך, לא, לא, אל תקנה את האוטו. אני אגבינה במכוניות, זה בכלל, זה זה. אופה, פיצלת אותה. פיצלת את השכינה? לא יהיה לך הצלחה עכשיו ברכב. הרמ"ק אומר, כל דבר שאתה רוצה לעשות, גשמי, לא רוחני. תורה, לך לרב. גשמי, לך תשאל את האישה. תגיד לי, אשתי, יש לי איזה מישהו, אני רוצה להיכנס אותו בעסק, מה את אומרת? יש להם כוח שהם קיבלו מהשמיים. בענייני הגשם, לעזור לך. אז יש את הצד של האישה ויש את הצד של הגבר. אבל אם לא יהיה לך שיעורי תורה, לא תתנתק מהקבלים של הטומאה, איך תעזור? מה יעזור לך? לכן, אחים יקרים, אם אנחנו רוצים קצת שפע, הצלחה, בריאות, ישועה, להתחתן, אני רוצה, אנשים רוצים שלווה קצת מהילדים. הילדים הרגו אותם כבר. רוצה קצת נחת מהילדים שלך. אני אומר לכם, הפרשת חלה זה מצוין, אבל זה לא כמו ללכת בצניעות. אה, אביב? ללכת בצניעות זה לא כמו לקרוא תיקון הכללי. צניעות זה מה שחייב, תיקון הכללי זה חסידות. אחר כך תקראי. הדלקת נרות שבת זה חובה, נכון? אי אפשר לה... לא, אני קורא לך שתיקון הכללי, לא יכול להדליק נרות. אין דבר כזה. קודם כל יש להדלקת נרות, אחרי זה קראי תיקון הכללי. אומר לי, שמע, הרב, אני כל יום קורא תיקון הכללי. יש לך פייסבוק? כן. מה עשית בזה, אחי? מה עשית בזה? בסדר, זה טוב, אתה קורא תהילים, אשר לך. אבל מה עשית בזה? אתה קורא תיקון הכללי במשך יום, 24 שעות אתה דבוק למכשיר, שהוא מקפיץ אותך כל 10 שניות. אתה לא יכול לשבת בשיעור דקה. הופה, וואטסאפ, מי זה? אה, זה הקבוצה שלו. 2,000 קבוצות, אחי. מה, אתה נהיית, מה, זה שחקן כדורגל? מה זה הקבוצות האלה? כל מי שולח עוד הפק, קופץ. תעצור את זה, אחי, תחיה. נתק את הכל, תהיה מה שם יתברך. איך אמר לי יהודי שקיבל עצמו, הוא קנה טלפון קשר, כי בירים את היד, אמר, אני לא רוצה את הטלפון, אני רוצה טלפון קשר. פגשתו אחרי שבועיים, הוא אומר לי, שמע, רב, סוף סוף שעמם לי, אני קורא תהילים. פעם היום שעמם לי, הרב, אני לא רוצה למחה מה היה קורה פה בטלפון. חרבה, תבינו, אנחנו חתומים חוזה עם בורא עולם. לפני שירדנו לעולם, גם את, חתמנו להשם, אנחנו נעשה כל מה שתגיד לנו. האם אנחנו עומדים בחוזה? בורא עולם עומד בחוזה שלו. הוא נותן, הוא משפיע, הוא נותן לנו בריאות, ישועה. נותן לנו הכל, אחים יקרים. מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים למסור נפש, קצת. מי אין לו פה ציצית? יש פה יהודי הרי, אנחנו יודעים שיש פה יהודי, שהוא לא עליכם, לא מרגיש טוב. אפשר לעשות הכל. עם הקדוש ברוך הוא אתה יכול לעשות הכל. אתה לא כפוף לחוקי הטבע. אבל אתה צריך עוצמה של מעשים. מעשים, מעשים. יש פה יהודי, יש לי פה ציציות, בחינם. האם יש פה יהודי שרוצה לקבל עצמו ציצית, שים ציצית? פה חינם, הנה, אתה מקבל אותה מפה, ישירות אליך. יש פה דבר כזה? שערים את היד, נברך אותו, ובעזרת השם זה יהיה גם לרפואת יניב בן? עליזה. אתה מקבל? הקדוש ברוך הוא, איפה שגיד עבודה? לימודך, הקדוש ברוך הוא. מי שמדוני מברך מתה, אדוני מי שברך ושימו יברכת. אבי בן עליזה. אבי בן עליזה, השם ישמור עליו מכל דבר רע. זכות התורה תגן עליך. פתח לך השם מוצרו הטוב. זכה לשלום בית אמיתי. כל אשר תפנה תזכיר ותצליח. זכה לפרנסה בשפע. כן יהי רצון ונאמר. אמן. בזכות זה, הקבלה הזאת תהיה גם חזקה ליהודי הצדיק יניב ברפואתו בעזרת השם. ברוך תהיה. מי השני? יש מישהי בנשים שרוצה למחוק פייסבוק או אינסטגרם או מהגברים? אופה, אין לך. אנחנו מאמינים, בני מאמינים. מי שמדוני מברך מתה אדוני, מי שברך על אתנו קדושים, הוא יברך את? שמעון פחימה בן מרים. שמעון פחימה בן?
מרים, שהשם ישמור עליך מכל דברה. זכות התורה תגן עליך. תפתח לך השם אוצרו הטוב. תזכה לבשורות טובות. השם יאיר מזלך. והילדים שלך וכל המשפחה. תן לי רצון ונאמר אמן. זה יהודים קדושים, תראה מה זה. הוא מתרגש, הוא בוכה ויש לו ציצית. אף כמה השם שמח. מי השלישי, חבר'ה? אני אומר לכם קר עכשיו, והציצית מחממת. יש פה עוד מישהו? עתירה ישראל, עתירה, כי יגור אריה אלו אתה. איש שם אדוני מברך מעתיו אדוני. מי שברושים הוא יברך את? רפאל עזר בן נזימה. רפאל עזר בן? נזימה. נזימה, השם ישמור עליך מכל דברה. זכות התורה תגן עליך. פתח לך השם אוצרו הטוב. זכה לפרנסה בשפע ובנקל. זכה לתשובה שלמה. השם יאיר מזלך. כל אשר תפנה תזכיר את עצמך. השם ישמור עליך אחי יקר, ברוך תהיה. מי החמישי? רביעי? רוצים ארבע ושואל, זה קטרגל לפחות, אבי, משהו. יש פה יהודי שרוצה לסגור את הטלפון שלו, את הפייסבוק, את האינסטגרם, קבלה. מישהי מהנשים? יש מישהי בנשים שרוצה לקבל איזה קבלה? עשיתם שם הפרשה התחלה היום, חזק וברוך, אבל צריך קבלה, משהו, לקחת לבית. לא רק לחם. יש מישהי שם שלא מברכת, או לא שומרת שבת, או לא הולכת בצניעות, ורוצה להתחיל בצניעות ובשבת? כולם שם חרדיות? יופי. יש מישהי שמוכנה לסגור את הפייסבוק? לא, אני לא מברכת. הנה, אופה, אופה, אופה. אנחנו מאמינים, נמאמינים, ואין לנו על מי להישאר. אלא. מה השם של הבחורה? לירון בת אסתר? רון? לירון. איש שם אדוני מברך מעתיו עד עולם. מי שברך לימותו נהיה קודשו, שער יפקר חבל לאה, הוא יברך את לירון בת אסתר. השם ישמור עליה מכל דברה. זכות התורה תגן עליה. תפתח לה השם אוצרו הטוב. כל אשר תפנה תזכיר ותצליח. את לא נשואה? נשואה תזכי לשלום בית אמיתי, תזכי שבעלך ישמור עליך. הנה, ואת ובעלך תזכו בעזרת השם שהשכינה תשרה ביניכם. איזה אישה צדיקה יש לך, ברוכים תהיו לשם. מי הבא בתור, רבותיי? זה נקרא מקבית. יש מישהי מהאנשים? מהאנשים? אופה, יש שם מכות, הם רוצות כולם שם. אנחנו מאמינים, נמאמינים, ואין לנו על מי... איזה צדיקות, איזה צדיקות, איזה צדיקות. אביב, שאו מהפייסבוק לא יבוא לך אחר כך, תדע לך. איש שם אדוני מבורך, מעתיו אדוני, מי שברך עם אותנו קדושו, צריף כך חבלה, הוא יברך את? סיוון, בת? רוחמה. השם ישמור עליך מכל דברה. זכות התורה תגן עלייך. תפתח לך השם אוצרו הטוב. תזכי לו כל הברכות הכתובות בתורה. תזכי לך בצניעות, בקדושה וטהרה. רווקה? תזכי להתחתן השנה בקדושה וטהרה. עם בעל צדיק, בעל מידות טובות ונעימות. כן, אני רצון לומר אמן. מי עוד מהאנשים? יש מישהי מהאנשים? אופה, מהגברים. כן. אל תירא ישראל, אל תירא, כי יגור אריה אלו. איש שם אדוני מברך מעתיו עד עולם, שם אנשים, הוא יברך את? גל בן רחל. השם ישמור עליך מכל דברה. זכות התורה תגן עליך. תפתח לך השם אוצרו הטוב. תזכה לשים כל השנה, כל החיים ציצית בעזרת השם. מי לא מברך את אוכלת בלי לברך ברכת המזון? מהגברים, מי לא אוכל בלי לברך ורוצה לקבל עצמם ברכות? אביב, אתה מברך. חבר'ה, אני סוגר את הבסטה. אני הולך. יש מישהו שרוצה לקבל קבלה לפני שאני הולך? חבר'ה, הודעה קצרה, יש לנו פה דיסקים. 24 שיעורים בדיסק אחד, MP3. מי שיכול, תבוא עליו הברכה, ישים 10 שקלים לדיסק, כי זה דיסק שאנחנו מפיצים וזה עולה הרבה כסף, ואני, אין לי גיידמק מאחריי. אני עובד לבד עם הצדיקים שאיתי פה. ומי שיכול ככה רק לשים 10 שקלים, זה כל... יש לכם 24 שעות של תורה שם, שיעורים מכל הסגנונות, מכל הסוגים,
הכל זה מובנה עם מנגינות והכל, ערכו את זה מאוד יפה בקיצור ולעניין. אז מי שרוצה לקחת, הנה יש שם גם קופות וגם את הדיסקים, תבוא עליכם בברכה. יש פה מישהי או מישהו שרוצים לקבל קבלה לפני שאנחנו סוגרים רבי חנניה? הנה. ברכת המזון, כפיים לאישה הזו. היא שם אדוני מברך מתם למי שרושים, הוא יברך את? בוריה, בקסיס, בת? עליה. השם יעלה אותך מעלה מעלה. פתח לך אוצרו הטוב. תזכי בזכות זה לפרנסה ושפע. נחת מכל יוצאיך לצייך. שלום בית ושמחה. תזכי לתשובה שלמה. חני רצון ונאמר אמן. מה השם שלי יש לך רבקה? חבר'ה, אנחנו רוצים לברך פה אישה חשובה מאוד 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 מאוד, אבל אני מבקש מכם, תענו אמן חזק. איש שם אדוני מברך המתב לו, מי שברך לגושים, הוא יברך את רבקה בת שרה. שהשם ישמור עליה מכל דברה. זכות התורה תגן בעדה. פתח להשם אוצרו הטוב. תזכה לראות את הבן של האביב תחת החופה השנה. עם ילדים, בנים צדיקים לעבודתו יתברך. תן לי רצון ונאמר. אמן. יש פה עוד מישהו? חבר'ה, אני רוצה לברך את כל היהודים שהשתתפו פה בהרמה של העניין הזה. כל מי שנתן פה כסף, אני לא יודע, פה קנו סופגניות, בורקסים, מהירים אותם מקום, שילמו לבית כנסת, תאורה, צילומים, הגברה, כל היהודים הצדיקים, אני לא מכיר שמות, אבל מסתמה, כולכם צדיקים, שהשם יגן בעדכם, שמור עליכם מכל דברה, תזכו לו כל הברכות בכתובות בתורה. לכן אני רוצה לברך את ידידי היקר הצדיק, רבי אראל היקר, בן אילנה. שהשם ישמור עליו מכל דברה. זכות התורה תגן עליו, יפתוח להשם בצורה טוב, הוא אשתו, יזכה אותם לשלום בית אמיתי, לבנים תלמידי חכמים בעזרת השם. רפואה, ליניב בן, עליזה, אמרנו, כל השיעור פה שעשינו היום, עם כל הקבלות בעזרת השם יתברך, יהיה גם לרפואתו, יהיה רצון היום לעמוד מול הנרות של חנוכה ולברך, לברך את היהודי הזה, חבר'ה. חצי שעה אתה מדליק, זה חצי שעה סך הכל, מול הנרות, אל תאבד, זה חצי שעה של שנה שלמה, זה החיתום. תעמדי שם, תבקשי תודה קודם כל מהשם, תבקש תודה, אחר כך מה שאתה רוצה תבקש. בואנה, אבל זה נס. זאת חנוכה, זה ניסים, חבר'ה, חנוכה זה ניסים. כן. את נאור בן סנדי. נאור בן סנדי, שהשם ירפא אותו רפואה שלמה. רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. יגזור עליו השם גזרות טובות. כן ירצון ונאמר, אמן. יש עוד יהודי, חבר'ה, לנו אמן חזק, אחרון. רבי דוד, משה, בן מסעודה, שהשם ישמור עליו מכל דברה, זכות התורה תגן עליו, זכה אותו השם, יש לו בית אמיתי, פתח לו צרות טוב, חני רצון ונאמר, אמן, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה...